נתניה, משה גרטל משדר את האירועים החשובים במשחק הזה. וקנין, מימין נמצא סספורטס. שוב המחלה של כל הקבוצות בארץ, ללכת לבד. וקנין, הגבהה יפה, אבל הכניסה הזאת חזקה מדי של יובל אוחנה, שניסה להגיע לנגיחה. שוב באר שבע, צ'רלי פרץ, אוחנה מגביע יפה. מהאוויר זה בפנים. ביקו היה במקום הנכון כדי להבקיע את שערו השישי. 1-0 לבאר שבע, דקה 54. ההגבהה הזאת מוצאת את ביקו מוכן, מהאוויר בימין, שמאלה. מה עושה בלדב? רק מביט בצער אחורה. בראל. ובראל מחפש את ההגבהה פנימה. הולצמן מוריד פעם אחת, נמוך, מוצא יפה את גבאי. בסיבוב נכנס פנימה, מול הגנת באר שבע לא עלה יפה פעם אחת. אולי נתניה פעם נוספת. ההגבהה הזאת מוצאת את הראש של הולצמן, אבל חיון הצליח להרחיק ממנו את הכדור לקרן. קרן משמאל למכבי נתניה. בראל מגביע יפה, ואלתר יותר נכון פוגע בכדור מאשר הכדור פוגע בו. נגיחה יפה של בוארון ישירות לגופו של אלתר. סספורטס מול קורא. בראל. נתניה עדיין מאמרת על בניית התקפות, במקום לנסות ולשלוח כדור אחד עמוק פנימה, לאמר על כל הקופה. רוני לוי. עכשיו זה מתחיל להיות מסוכן. גבאי מחפש שחקן חופשי, הנה הוא גבאי פנימה, וזה שוויון אחת. דקה 87, רונן גבאי עושה זאת לבד מול הגנת באר שבע. הכדור אצלו ברגליים, הוא נכנס, הוא מקבל, הוא פורץ. גם חיון לא מצליח לעשות הרבה, בוודאי לא אלתר, וגבאי מעלה חיוכים ושביעות רצון בנתניה.